אנחנו, המשימה שלנו בארבע חודשים הייתה לשמור על, על כביש שמוביל מצור הדסה לכביש 60. ועל על הכביש הזה יושב כפר שנקרא חוסן, כפר צמוד אליו בתיר. יש את ההתנחלות ביתר עילית, ההתנחלות החרדית, ויש עוד... עוד כפרים מסביב, נחלין, יותר, נווה דניאל, שם עוד התנחלות, יותר מורחק. וחוסן, יש לה שתי יציאות, אין לה כביש הזה, שזה בעצם כאילו, היציאה, השני היציאות, שתי היציאות היחידות שלה בכלל. זאת אומרת, הם לא, מהצד השני כבר יש את הוודיות ו... וזה לא, אין מערכת תחבור, אין מערכת כבישים שמובילה אותם לשום מקום. אלא אם כן זה כבישי אפר. ולא פעם חסמנו את הכניסות האלה. וסגרנו את האורך החיים הזה הרבה פעמים. זאת אומרת, מי שהצטבר לנו במחסום, שהמחסום זה גל אפר שחסום בבטונדות, ג'יפ. שצבאי עומד ואומר לכולם לחזור. שמהצד השני של המחסום יש מוניות פלסטיניות שלוקחות אותם באמת את השלושה קילומטר האלה, או עם העיקוף את העשרה קילומטר האלה לתוך הכניסה של הערים הגדולות. עכשיו כשהמרחק ביניהם כל כך מזערי, שאתה אומר שזה כל כך מגוחך, החסימה הזאת, זאת אומרת, מה אתה חושים? כפר פלסטיני מלהגיע לעיר פלסטינית? בשביל מה? כאילו, מה המטרה, כאילו? אתה יכול לבדוק אותם, אם, אתה יודע, אם מישהו רוצה להכניס עניין קלצ'ניקוב, אז אתה יכול לעשות בדיקה וכאילו, ולתת להם לעבור. סך הכל, אתה לא, כביכול, אתה לא רוצה לשבש להם את אורח חיים, אבל מסתבר שכן. זאת אומרת, אם המצב הפוליטי, והרגשנו את זה, זאת אומרת, לא, זה לא היה צריך להיות מזרחן או ממש אסטרטג ביטחוני בשביל להגיד את זה. כשהמצב הפוליטי היה מתוח, תמיד סגרנו את הברז. זאת אומרת, פשוט הצטברו מלא אנשים, סטודנטים, אחיות שלא יכלו להגיע לעבודה, ילדים בבית ספר, אנשים שהיו צריכים ללכת לראות את העורך דין, זה ממש כמו שאתה נוסע לעיר הגדולה לעשות את הסידורים, הם לא יכלו לעשות את זה. כי הכפר יש לו מגבלה של שירותים שהוא יכול לספק. עכשיו, הסגר הזה היה יכול להימשך מכמה שעות לכמה ימים לשבועות. זה לא היה תלוי לא בהם בטוח ולא לא בנו. תסתכל איזה אבסורד. נגמרת המשמרת, החיילים חוזרים לג'יפ. באים לבסיס, אוספים את המשמרת הבאה וחוזרים. מי נמצא במחסום הזה בתוך כדי? אף אחד. וזה קרה לא פעם. זאת אומרת, יש לך סגר, אתה עושה את, כי אם כל כך חשובה הסגירה של ההרמטית הזאת של הכפר, אז איך זה שאתה יכול לעזוב? הרי איך שכבר שנכנסנו לג'יפ, מהחלון ראינו אותם עוברים. וזה לא היה אכפת. לנו כל כך, כאילו זה לא שזה היה משהו קריטי לביטחון המדינה, זה פשוט היה, אתה יודע, היינו צריכים להחליף משמרת, אז הלכנו להחליף משמרת. כשהמשמרת הבאה עם הג'יפ, חזרה, הם עשו אותו דבר, סגרו אותו הרבה פעמים. אז פעם זה יכול להיות פתוח, פעם זה יכול להיות סגור, כאילו, זה כל הטיפשות של העניין הזה, זאת אומרת, זה, כל מי שעיניו בראשו יכול לראות שזה לא עניין ביטחוני. זה פשוט להטריד את האנשים. כשאנחנו לחצנו יותר, אז גם הם לחצו יותר באמצעים שלהם. אם זה היו אבנים על הכביש, או זה היה התפרויות, אבל זה לא היה משהו כאילו מעבר לזה. זה לא היה משהו כל כך קיצוני. וזה די מובן, כי גם לי מסגרו את הכפר, אני גם אזרוק אבנים על הכביש. מה אתה חושב? שזה הדרך שלי כאילו כדי להגיב. עוד קטע שהיה שם אבסורד, זה שידענו שהם עוברים ממקומות אחרים, ותופסים, והמוניות אוספות אותם על הכביש עצמו, ולא עשינו עם זה כלום. זאת אומרת, זה היה,
זה לא היה בתחום שיפוטנו כביכול. זה לא... המשימה שלנו הייתה לסגור את המחסום הזה וזהו. זה היה סוג של ראש קטן כזה. לא מצד החיילים, אלא מצד כאילו המשימה שלנו. אתה לא יכול לרטוף אחרי אנשים, אתה לא יכול לסגור כפר. למחסום, מרקרנו למחסום חנק. חנק. ככה זה היה. וזה באמת, כאילו, זה הייתה המטרה שלו, לחנוק אותם, כאילו.